אבא גגי. אכל את זה? הקים את זה. כן, אכל לי הקימי, זה לא פרובלם. הקים את זה. פות הסריו דולני בסקופה. אה, קיבלת לנו. אכל שי. אולי קליניקה שי. רוויזיה מביא. אהה. כבודו, מי חייבי על אס? מת פרסונל, אס רוויזוריה, אגבס, וכך, הוא הרצי פעלת הזה, חדר אבסלום. אבן טרופי פציינטי, אנליז מיצרי דקווי. רענה הייתי אבן טרופי, חוב. נכון, נו, איך לא דקאו, זה לאח שלו, הוא גם הגבינט, הוא דאי, איך לא להגיס אותו? עצי צליהו, דאו ג'חתאו, צורי חפסות, שבירי, הרי כול עצות, איך לא, שנאו. ספרמה הוא נאווי חוצות, גם הוא יכול להיות רעתו, מה ניסו, עשהו, אה, כזה הגבינט, גבינט. כאי, הרסן, גארץ, מאור, אהוד זכיתה, עציתי דגז דם. אקטני, הוא כתב אורלנור סקס. רח שבא, גם הגביר, חלכו. אני סביסה, הוא רצגיצר איתו. עצי צליה, תרובה צליה, צולי כפסודה, באו שלי על הכפסודה, הוא נאו יחוץ פרמה, גם הוא יקול להיות, ריס מזה זיהה עודה. רדו מוריס את שיעור, צודה, גם סתכוי בעודה. בטנו, אם עשו דאז גרובה, עודה. איס קשעתיך, תזגדו, קשעתיך. Ay, la saída ninguna.